צהריים טובים לכולם. אנחנו בעצם בצד האחר, ורוני ריינגולד, דוקטור רוני ריינגולד ממכללת אחווה, חברי ושותפי למחקר הזה, בעצם בדקנו את היישום של מדיניות הפיתוח המקצועי בקרב מנהלים בכירים במשרד החינוך, מפקחים ומנהלי בתי ספר. הרציונל של המחקר שלנו, בעצם כשהתחלנו את המחקר, אנחנו כבר סיימנו אותו בסוף שנה שעברה, זה היה בשנה השנייה כשאופק חדש, הפיתוח המקצועי התחיל, ובעצם בשנים של המחקר, המחקר נערך שנתיים, זאת הייתה השנה השלישית, שנה שנייה השלישית ותחילת רביעית של יישום רפורמת אופק חדש. שאנחנו יודעים שהמתווה שנכתב באופק חדש יצר שפה חדשה שהייתה אמורה להקרין גם על התפיסה וגם על מה שקורה בשדה. גם המשרד שכתב את המדיניות ידע שהוא כותב גם משהו שהוא אמור להיות כשפה וגם הכתיב נוהלים שהיו אמורים לשנות חלק מהשיטה שהייתה קיימת קודם לכן לגבי פיתוח מקצועי. כמובן כל זה היה במסגרת רפורמת אופק חדש. כשאנחנו הגענו למחקר, ידענו שיש כאן שפה, ידענו שיש פרשנויות, למדנו מה קיים, ואנחנו יודעים מה קיים בספרות. אנחנו יודעים שחלק ממה שהספרות העדכנית על פיתוח מקצועי אומרת לגבי מהו פיתוח מקצועי מיטבי, ניסו להכניס לתוך המדיניות, אבל שיערנו שיש פער בין המדיניות לבין היישום שלה בשדה, ובעצם המטרה המרכזית של המחקר הזה היה לנסות וללמוד קצת על הפער. ולכן בעצם שאלות המחקר שלנו התחלקו, הייתי אומרת, לשתי קטגוריות מרכזיות. הקטגוריה הראשונה, ניסינו ללמוד מאותם נבדקים שתכף אני ארחיב עליהם, א', איך הם תופסים את המדיניות, אם הם בכלל מכירים אותם, באיזה שפה הם יציגו את המדיניות מתוך ההיכרות הסובייקטיבית שלהם, וזה היה היבט אחד של שאלות המחקר. ההיבט השני, ניסינו ללמוד מאותם נבדקים בשלושת הרמות, איך הם תופסים את היישום, כי יש נוהלים, אבל אנחנו יודעים שיש פער וקיים פער בין הנוהל, בין ההנחיות לבין מה שקורה בשדה, והיה לנו מאוד חשוב לשמוע את התפיסה ואיך הדברים נקלטו בשדה ברמה מה עושים, מה צריך להיות, מה טוב, מה לא טוב, ואלה הם שני מוקדי המחקר, מוקד המדיניות ומוקד היישום וההטמעה. אני חושבת שההישג הגדול, המחקר הוא מחקר שנעשה במתודולוגיה האיכותנית, שהצלחנו להגיע, רוני ואני, ועשינו את זה ככה שנינו, ככה חשוב לנו לשמוע את זה באוזן רגישה וראשונית, הגענו לכל שבעת מחוזות משרד החינוך, ראינו את כל מנהלי המחוזות במדינת ישראל, ובכל מחוז לפחות עוד שלושה או ארבעה בעלי תפקידים בכירים, לרבות המפקח על הפיתוח המקצועי, שזה תפקיד שהתגבש בשנים הללו כתפקיד חדש. אני חייבת לומר שהרעיונות האלה היו חוויה בפני עצמה. בנוסף, הגענו לפיקוח הכולל במחוזות, מתוך תפיסה שהמפקחים הם בעצם גוף מתווך מאוד משמעותי ביישום של המדיניות מרמת המטה, המחוזות ובתי הספר. השתמשנו בכלי של שאלון עמדות פתוח שכלל חמש שאלות שקשורות גם לתפיסת המדיניות וגם ליישום. 74 מפקחים בכל שבעת המחוזות ענו על השאלון העמדות פתוח. ועשינו רעיונות עומק עם 21 מנהלי בתי ספר. בינתיים כבר יש לנו עוד רעיונות עם מנהלים, אבל הממצאים שמוצגים כאן מתייחסים רק לאותם 21 מנהלים. מה שאני אנסה לעשות עכשיו, ניסינו בעצם לראות מה חושבים בשלושת הדרגים לגבי הנקודות המרכזיות הללו. א', האם מכירים את המדיניות ומה כולל את ההיכרות? תפיסת הרצף, שזה היה מושג שהופיע גם בתוך המתווה של הפיתוח המקצועי, אבל גם אחר כך בתפיסה שהמשרד בעצם מציף לשדה. איך בשלושת הדרגים רואים את היתרונות המרכזיים של המדיניות של הפיתוח המקצועי, החסרונות, מה המנגנונים המרכזיים שמפעילים בכל דרג, האם
הדרגים השונים חושבים שתוכניות הפיתוח המקצועי צריכות להיות במרכזי פסגה, באקדמיה, גם וגם, איך כל דרג רואה תפקיד מנהל בית הספר, איך מתייחסים ליחסים בין המטה והמחוז וההמלצות היישומיות. אני חושבת שהנקודות הראשונות, מעבר להמלצות, מעבר לזה שהגדרנו חלק מהם בשאלת המחקר, יכולנו רוני ואני לחדד אותם מתוך התשובות של הנבדקים עצמם. זאת אומרת, הקטגוריות האלה לא באנו איתם מראש, מעבר לשאלות שראיתם קודם, ובעצם אלה הדברים המרכזיים שגם עלו מתוך הנבדקים עצמם. מה שאני אנסה לעשות עכשיו זה להראות בכל נקודה דבר אחד מרכזי שאני רוצה להאיר אותו כאן כאיזשהו מקום לחשיבה. כתבנו גם מאמר שאני מקווה שיפורסם בהמשך בדפים שמציג את הממצאים באופן יותר מפורט. לגבי ההיכרות עם המדיניות, מצאנו, אני חייבת לומר ואני אומרת בכנות רבה, להפתעתי לפחות, במחוזות היכרות יחסית מעמיקה עם המדיניות. ואני מדברת על אחרי שנתיים שהפיתוח המקצועי בעצם הונגש בצורות כאלה ואחרות, בהתחלה גם מאוד מינוריות, לשדה. מנהלי המחוזות והבכירים במחוזות ידעו על מה מדובר והכירו אפילו את השפה. בדרג המחוזי קיימת גם היכרות, אם כי פחות מעמיקה. זאת אומרת, היה נראה שאיפשהו בין הדרג המאוד בכיר לבין המפקחים הכוללים משהו לא עבר. המנהלים הכירו את הדברים, אבל ברמה מאוד פרקטית של מה נדרש מהם לעשות. לא הייתה לא שפה ולא היכרות עם המסמכים שכנראה בעיקר הופצו במחוזות ובקרב המפקחים, וכנראה בשלב שאנחנו היינו עדיין לא הגיעו לבתי הספר. תפיסת הרצף, שאני חייבת לומר שגם במשרד הולכת ומתחדדת, ובשנתיים האחרונות אנחנו מדברים על תהליכים אחרים, לא הופנמה בקרב הבכירים באותו זמן שאנחנו היינו שם. אני חושבת שהיום כבר אפשר לדבר על דברים אחרים. הפיקוח באותה עת לא התייחס לזה, והמנהלים לא הכירו, שלושה מתוך 21 המנהלים בכלל הזכירו את תפיסת הרצף. היתרונות של המדיניות החדשה. נקודה מעניינת בקרב המחוזות הייתה, המחוזות תפסו את הפיתוח המקצועי כאורח חיים. וזה מושג שאני חושבת שעד ההפצה של המדיניות החדשה, אני לא שמעתי שמדברים על פיתוח מקצועי כאורח חיים. זאת אומרת, המדיניות החדשה נתפסה במחוזות, ומנהלי המחוזות והבכירים הבינו אותה כאורח חיים שצריך להטמיע אותו בשדה. המפקחים דיברו בעיקר בשפה של השתלמויות. שוב, זה תוצאות של לפני שנתיים. המנהלים בעיקר התייחסו לאיך זה יכול לקדם את בית הספר. הקשיים. בשלב שאנחנו עשינו את הרעיונות בשדה, הקושי המרכזי שהיה, שהוזכר, היה בעיקר המסגרות הנוקשות. מצד אחד, אני כבר עוברת גם ליתרונות, מצד אחד כולם שיבחו את ההסדרה, אבל המסגרות הנוקשות הועלו כקושי מרכזי. המפקחים, שהם כנראה מאוד מחוברים לבתי הספר, דיברו כל הזמן על העומס הרב, כאילו היה להם איזשהו צורך לדבר בקולם של המורים, ודיברו על העומס הרב של המורים. מנהלי בתי הספר בעיקר תפסו באותו שלב את הפיתוח המקצועי כמשהו שמונחת עליהם ולא בהכרח מסתדר בסדר היום הפדגוגי שלהם. לגבי המנגנונים להטמעת המדיניות, כבר מתחילת הדרך מצאנו שבמחוזות יש הרבה מאוד מנגנונים להטמעה, ועדות, מנהלי מחוזות שנפגשים עם מפקחים על פיתוח מקצועי באופן סדיר ובודקים את ההטמעה. גם המפקחים דיווחו שהם שותפים להרבה מאוד ועדות ומנגנונים בתוך המחוזות ליישום. בקרב המנהלים כל מה שנמצא היה אקראי ולא שיטתי, בעיקר בשלב הזה.
לגבי איפה צריכות, איפה צריכה להתקיים או איפה צריכים להתקיים תהליכי הפיתוח המקצועי, פסגה או אקדמיה, מגמה מעניינת שמצאנו שחלק גדול מהבכירים במחוזות משרד החינוך רצו לראות את האקדמיה, ולצורך העניין המכללות לחינוך נתפסו כאקדמיה ודיברו הרבה מאוד על המכללות לחינוך, רצו לראות אותם שותפות או שותפים יותר בתוך התהליכים האלה. המפקחים לעומת זאת, ממש בקצה השני, בעיקר דיברו על מרכזי הפסגה. מנהלי בתי הספר, גם הם ברובם תפסו את מרכזי הפסגה כמקום ראוי לפיתוח מקצועי. כולם דיברו על תפקידו של המנהל בהובלת הפיתוח המקצועי. אני חושבת שהיום במדיניות החדשה שהשר מוביל, כאילו הוא שמע את ממצאי המחקר הזה, הוא מדבר הרבה מאוד על מנהלים, על בתי ספר, על המקום שצריך לתת, זה מתחבר עם המלצות שאנחנו כותבים כאן, המצגות האלה הוכנו ככה מראש, וכשאני שומעת מגיל את המדיניות החדשה של השר, אז נראה שהדברים שאולי חשבנו, ששמענו שכדאי לשנות, בהחלט עומדים להשתנות. אם אני רק אסכם את ההמלצות המרכזיות שעלו בדרג המחוזי, בהחלט המחוזות רצו לראות יותר שיתופי פעולה עם האקדמיה, המחוזות רצו לראות את עצמם יותר דומיננטיים בקביעת המדיניות. הם בהחלט ציפו שיתקיים דיאלוג על מה משמעותה של תפיסת הרצף, על הגמשת המנגנונים או המבנים הסדורים, וכל נושא מורי המורים, לא הקדשתי לו כאן זמן, אבל הוא גם עלה, גם על ידי המחוזות וגם על ידי המפקחים. המפקחים ממש יבואו שיהיה איזשהו מנגנון שיחבר אותם בדיאלוג עם האקדמיה, למרות שהם היו מאוד מחוברים למרכזי הפסגה, הם כן טענו שהם היו רוצים שיהיה איזה מנגנון כזה שיאפשר להם שיח ולמידה. מנהלי בתי הספר שיבואו לגמישות, להנחיות מצד אחד, אבל שיתנו להם בתוך ההנחיות הרבה יותר גמישות, והיום אני חושבת הולכים למקום הזה. אם אני אסכם בכמה נקודות, אני חושבת שפגשנו תמונה שבסך הכל יש בה בקיאות במדיניות, אבל יחד עם זה יש שאלות שכדאי שידונו בהם בהמשך. אני חושבת שתם ולא נשלם, ותמיד המחקרים, ואנחנו יודעים את זה, הם באיזשהו מקום קצת מפגרים אחרי המציאות, אז אני שמחה להיות גם שותפה ולשמוע כל הזמן כמה חלק מהדברים שאנחנו מוצאים במחקרים כבר בעצם מתממשים במדיניות שמתחדשת כל העת. תודה. טוב, עמדנו בזמנים. יש לנו 10 דקות, וקיוויתי שנוכל לאפשר שאלות מהקהל. אז אני מקווה שיש שאלות. גילה, את רוצה לומר משהו לסכם? קודם כל, אני רוצה לפתוח בתודה מאוד מאוד גדולה גם למכון מופת, לצוות החוקרים ולאנשים המדהימים שכאן, ולרוני ול אריה שיושבים בקהל, אבל הם היו שותפים מלאים מלאים למחקרים. אני רוצה ממש בכמה מילים ואחר כך אם יהיו שאלות אז זה להגיד. אני רוצה להזכיר לכם שהמחקרים האלה הם מחקרים של לפני שנתיים או שלוש, התחלנו? כן. ושלוש שנים במערכת החינוך זה הרבה הרבה זמן. זה הרבה מאוד זמן לתהליכים חדשים ומתחדשים, כך שצריך ללמוד מהם, אבל עדיין לדעת שהרבה דברים השתנו והתקדמו, ואני רוצה לציין מה. קודם כל, אני רוצה שתדעו, ואני אמרתי את זה בתחילת דבריי, שאנחנו השתמשנו גם בדוחות הביניים כדי ללמוד ולראות מה אפשר לשנות, כדי לא לחכות עד שהמחקר יסתיים, עד שהוא יתפרסם, עד שהוא יגיע אלינו כבר בינתיים, או שנמשיך בטעויות שלנו, או שנשנה את המדיניות בהתאם למה שאנחנו לומדים בעצמנו. ולכן מדוחות הביניים למדנו הרבה מאוד, ואני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות של שינויים שערכנו במסגרת המינהל שלנו בעקבות דוחות הביניים.
אז קודם כל דובר על מסגרות נוקשות, ואני שמחה לבשר לכם שהקמנו ועדה שדנה ביחד עם פרופסור יצחק פרידמן בנושא של גמישות פדגוגית בפיתוח המקצועי, וכבר השנה אנחנו מתחילים במערכת החינוך להגמיש את המסגרות המאוד נוקשות שנכפו עלינו במסגרת אופק חדש. אתם תקבלו את המסמכים, תראו אותם, אבל יש באמת איזושהי תחושה של מרחב יותר גדול למנהלי בתי הספר, של אוטונומיה יותר גדולה בשביל לקבל החלטות יותר מושכלות שהן רלוונטיות למוסד שלהם. למדנו גם מתוך כל המחקרים, ואני לא מציינת כרגע מאיזה כל מחקר למדנו משהו, אבל למדנו גם שמדיניות שמגיעה להנהלת המחוזות ולמפקחים לא תמיד מגיעה לבתי הספר, ולכן התחלנו את הדיבור הישיר למנהלי בתי ספר באמצעות תוכנת יונת הדואר של משרד החינוך. אנחנו פשוט שולחים את כל המסמכים ישירות למשרד החינוך והם מתווכים אותם באמצעות המפקחים שלנו על הפיתוח המקצועי. למדנו שאפשר לעשות כמה דברים במסגרת היכולות שלנו כדי למנוע נשירת מורים. אז קודם כל אנחנו מלווים את המורים בשנים הראשונות שלהם 3 שנים, גם בשנת ההתמחות וגם 2 אחר כך. מלווים אותם בסדנאות, בחונכות אישית, וגם יש לנו אדם מיוחד שמתקשר אישית למורים שהם נושרים או על סף נשירה ושואל אותם, מה קרה? למה אתם עוזבים? אנחנו צריכים אתכם במערכת, תגידו לנו מה הקושי, ננסה לעזור לכם, נפתור לכם את הבעיות. אתם לא יודעים כמה מורים הצלנו באמצעות הטלפונים האישיים, שלפעמים מנהל בית ספר יכול לעשות את זה, או מורה עמית, אבל זה לא קורה, ואני מקווה שזה גם יקרה באמצעות המדיניות החדשה שאנחנו בונים אותה עכשיו למנהלי בתי ספר. אנחנו למדנו ולומדים שחייבים שולחנות עגולים עם ראשי מכללות אקדמיות ועם בתי הספר לחינוך של האוניברסיטאות כדי להנגיש יותר את המדיניות של משרד החינוך, וזה החלטנו לעשות וכבר קבענו פגישה, ותמר נמצאת פה אז היא יודעת שכבר יש לנו פגישה אוטוטו בעניין הזה. גמישות פדגוגית בפיתוח המקצועי דיברנו, למה להיות מורה? המחקר הזה מלמד אותנו שיש קטע שאנשים מתלבטים, ואולי עם שיווק נכון שלנו ועם שכנוע שלנו, יכול מאוד להיות שהם יגיעו להוראה. אז אולי אנחנו צריכים להיות קצת יותר אגרסיביים בהיבט הזה של השיווק להוראה, אולי בתוך האוניברסיטאות, אולי בתוך המכללות, לפני שמתחילים ללמוד דברים שהם אולי רלוונטיים להם, פחות רלוונטיים למערכת. אז גם פה נעשית חשיבה מאוד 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 מקצועית של איך אנחנו משווקים יותר את נושא ההוראה. מורי המורים, גם בעקבות המחקרים, למדנו שצריך לעשות עבודה הרבה יותר יסודית עם מורי המורים, לפחות בהיבט של מורי המורים שעובדים איתנו במרכזי הפסגה. ויש לנו מדיניות חדשה שנקבעה השנה, ישב צוות חשיבה עם קבוצות מיקוד שריכזה אותו לילי רוסו שעובדת איתנו במנהל, ופותחה מדיניות של מורי מורים עם קריטריונים ותנאי סף, מי ראוי להיכנס ולהיות מורה במרכז פסגה ומי לצערי נצטרך להיפרד ממנו כחברים וידידים. אז גם זאת מדיניות שאמורה להיכנס למערכת. אז כל אלה ועוד, פשוט לא הספקתי תוך כדי לכתוב, אבל כל אלה הם נושאים שתוך כדי הלמידה ממה שקורה במחקרים אנחנו מתחילים בשינויים. כמו שאמרתי, אין לנו הרבה זמן, מערכת החינוך היא מאוד דינמית, וגם אנחנו באיזשהו שלב צריכים גם לפרוש מהעבודה שלנו, אז שנספיק לעשות דברים, אנחנו לא מחכים לסוף המחקרים, אלא תוך כדי תנועה גם עושים שינויים. אז אני מאוד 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 מודה לכם על ההקשבה ועל המעורבות ולחוקרות ולחוקרים, על עבודה מדהימה שעשיתם, ועל התרומה שלכם הייחודית והסגולית לקביעת מדיניות במערכת החינוך. תודה רבה. תודה רבה, גילה. יש לנו לפי השעון שלי עוד 5 דקות, אז היה פה מישהו שרצה לשאול. לא, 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 לפני, לפני. עומד לידך, האישה מבוגר? כן, בדיוק. אני נמצא בכנס החשוב הזה במסגרת הפיתוח המקצועי של שרים לשעבר. אם כן, אני לא רואה פה שרים, אז אני אגיד בלשון יחיד של... אבל יש
שר לשעבר. סליחה? אני אומרת שיש כאן שרים לעתיד. זה בהחלט. וכמובן שאשרי אדם שלומד תמיד, וגם נעים להיזכר. אז הנושא הזה של הטיפול בכוח האדם בהוראה, ואני חושב שבאמת צריך להגיע לזה, שהאגף לפיתוח מקצועי יכלול גם את כוח האדם בהוראה כמשאב מרכזי במערכת החינוך שצריך לטפל. אוקיי. כי זה גם היה באמת המסגרת בעבר, כאשר עסקנו לפחות בארבע דברים שהצלחנו, ודבר אחד שאני לא הצלחתי. בקיצור, מה שהצלחנו זה העלאת הרמה של הכשרת המורים, מה שקראו אקדמיזציה של הסמינרים. הדבר השני, השתלמות מתמדת של מורים בדיסציפלינות לנוכח מהפכת הידע, בעיקר במדעי הטבע, כדי לא ללמד דברים שהתיישנו כבר במדע. הדבר השלישי זה להדריך את המורים ולאו דווקא לפקח עליהם. והדבר הרביעי, לדאוג לשכר המורים, לא לראות את המשרד כעומד מול ארגוני המורים, אלא כעומד לימין ארגוני המורים מול משרד האוצר, ובמקרה הצורך הולכים להכרעה בממשלה. מה שלא הצלחתי זה לאחד את ארגוני המורים. כי הייתה צרה, עשית הסכם עם ארגון אחד, הייתה שביתה שלא נגמרה של הארגון השני. ובאמת, כשהייתי שר, חתמתי עם שני ארגוני המורים באותו יום, באותה שעה. אין הסכם נפרד עם ארגון זה או אחר. וכאן אני מגיע לשאלות. גם בעניין אופק חדש, שאתם חוקרים אותו בהקשר לפיתוח מקצועי, זה הסכם עם הסתדרות המורים. ארגון המורים לא נכנס להסכם הזה, אחרי מספר שנים של מתח, המציאו את עוז לתמורה כהסכם נוסף. האם האגף שלך מטפל גם בעוז לתמורה? האם יש פה הבדלים שמשבשים את היכולת של המשרד להתארגן? האם אין סכנה שהדיבור על פיתוח מקצועי, ואני אוהב אותו יותר מהשתלמויות גרידא, יהיה קשור רק באופק חדש? הוא לא קשור רק בהסכם עם הסתדרות המורים, הוא קשור בתפיסה של משרד החינוך, מה תפקיד מערכת החינוך. והמילה האחרונה, החוקרות הנכבדות דיברו הרבה על הצורך בדיאלוג בין המשרד לאקדמיה. אני בכל זאת חושב שצריך להכניס לדיאלוג הזה את ארגוני המורים. תודה רבה. תודה רבה לך, מר ידלין. שמחתי על הדברים שלך, ואני שמחה גם על השאלות שלך. הן מראות שאתה ממש מעודכן במה שקורה במערכת, ואני שמחה. אז קודם כל, אנחנו אמונים גם על עוז לתמורה. המחקר התחיל באופק חדש, מאחר וכבר עברו שנתיים שלוש מיישום הרפורמה, ורצינו לבחון איזו השפעה הייתה לרפורמה על תהליכי הפיתוח המקצועי. הרפורמה של עוז לתמורה היא בשלבי כניסה והטמעה בתוך המערכת. עוד לא כל בתי הספר נכנסו. בשנה שעברה נכנסו רק מספר בודד של בתי ספר כפיילוט. אני מאמינה שברשת הבאה שלנו עם מכון מופת, אנחנו נבחן גם את תהליכי הפיתוח המקצועי בעוז לתמורה. כי ההבדל הוא די משמעותי. באופן חדש, הפיתוח המקצועי הוא חלק אינטגרלי מההסכם. כדי שמורה יוכל לזכות בדרגה נוספת ולקבל גמול נוסף, הוא מחויב להשתלם.
בעוז לתמורה, זאת לא הייתה נקודה שהתייחסו אליה בכלל. מה שהיה הוא שיהיה אותם קריטריונים עם הגמולים הישנים, זה לא היה חלק מתוך ההסכם, למעט פיתוח מקצועי לבעלי תפקידים, שזה היה דבר שאנחנו מאוד התעקשנו, שמורה שרוצה לקבל תפקיד בתוך בית הספר אמור להשתלם ולהתפתח באותו תחום שהוא רוצה לרכז או לנהל. אז לשאלתך, אנחנו בהחלט נקיים גם, נערוך גם מחקר בעניין הזה. שלום, תודה רבה על ההרצאות המעניינות. יש לי הערה קצרה. אני חושב שאחד הדברים שהם מאוד מאוד חשובים, והם גם מתקשרים להערתו של מר ידלי, שכר וסטטוס של מורים זה אחד הדברים החשובים ביותר. אני חושב שמאוד שמחתי לשמוע את הממצא הזה עולה מהמחקר של רינת. לרוב, מהעיסוק שלי בתחום הזה בשנים האחרונות, לרוב שאנחנו שואלים מורים אם חשוב להם שכר וסטטוס, רובם יגידו, לא, זה לא חשוב, זה משהו שהוא מאוד מאוד נמוך בסדר העדיפויות שלנו, כשאנחנו חושבים על מקצוע ההוראה. ואני חושב שאחת... הרבה פעמים policy makers, אחת הטעויות שלהם זה שהם מסתכלים על ממצאים מהסוג הזה ואומרים לעצמם, טוב, האנשים האלה הם באים מתוך passion, הם באים באמת בגלל שמה שחשוב להם זה להציל נפשות, שכר זה פחות חשוב. אני חושב שלכן זה היה חשוב לשמוע שמה שחשוב במחקר הזה הוא שאנחנו ראינו שאנשים שעזבו, ציינו שזה היה גורם כל כך חשוב בעזיבה שלהם. אני חושב שזה גם מתקשר לאחד המחקרים היחידים שראיתי בשנים האחרונות ממקינזי, שבדקו מורים בארצות הברית וניסו לבדוק מה היו הדברים שהיו יכולים לקחת אותם ולעזור להם להיכנס לתוך ההוראה, ודיברו עם אנשים מהאליט קולג'ס, האנשים שבדרך כלל לא נכנסים למקצוע ההוראה. ושוב, עניין השכר, סטטוס, זה הדבר שהיה הכי מרכזי. ולכן אני חושב שזה, אני יודע שמשרד החינוך מנסה לטפל בזה, אני לא בא ואומר שלא, אבל אני חושב ששכר זה דבר אחד, סטטוס ועלייה בסלקטיביות של המכללות, באיך שהן מקבלות מורים. זה משהו שהוא כנראה קריטי לעתיד של מקצוע רביס. תודה רבה, תודה רבה. אני חושבת שכל מילה בסלע. אין לנו מחלוקת לגבי העניין. אני חושבת שבמסגרת הרפורמות חל שיפור יחסית משמעותי בשכרו של המורה. יחד עם זאת, אף אחד לא שבע רצון לחלוטין מהשכר כרגע, ואני יודעת שגם השר הציב לו מטרה לנסות ולשפר את תנאי שכרם של המורים, ואני מקווה שעם פתיחת ההסכם, בספטמבר ייפתח ההסכם עם אופק חדש, עם הסתדרות המורים, אני מקווה שנצליח אולי לקדם בעוד משהו את שכרם של המורים, אבל אין ספק שגם אם זה לא נאמר במוצר, כאילו זה לא נעים להגיד ש, אבל בהחלט זה חלק מאוד משמעותי וחשוב. גילה, אני רציתי להצטרף רק בהערה קצרה. אני מקווה שבתקופתך תשונה הטרמינולוגיה מנשירת מורים, שזה מאשים את הנושרים, קצת מזכיר את היורדים של פעם, לחוסר היכולת של המערכת, וזה לא ניואנס, להחזיק את המורים. אני מציע שככה גם נשנה את המחקר. כלומר, אחת הבעיות המרכזיות בטרמינולוגיה, זה קודם כל טרמינולוגיה ישנה, כי אנשים היום מחליפים אגב עבודה בקצב הרבה יותר דינמי מבעבר. זה מרכיב ראשון, וזה לעתים טוב למערכת, זה מרענן. החלק השני זה לא המורים נושרים, זה כמו החלשים והמוחלשים, זה שינוי משמעותי. כלומר, זה מתקשר למה שאמר, אם המנהלים ייבחנו על יכולתם להחזיק את הצוות שלהם ורמזת על אפשרויות, זה ישנה את התפיסה, לא המורים אשמים שהם עזבו, אלא המערכת אשמה שהיא לא השאירה אותם. אריה, תודה להערה, אני מסכימה איתך, אבל ב-90%. אני אגיד לך למה, כי מתוך ההיכרות שלי ומתוך הבדיקות שלי את הנושא,
יש מורים שבהחלט עוזבים לא בגלל שהמערכת לא הצליחה לקלוט אותם ולהחזיק אותם, אלא בגלל שמצאו משהו קורץ אחר מחוץ למערכת, אז גם לזה צריך להתייחס. אבל הערתך במקום, נחשוב, נשקול, ואם יש לך רעיונות, אנחנו פתוחים לקבל. אני רוצה להודות לכולכם, ושיהיו רק בשורות טובות.